אשדוד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אשדוד, שיעור אחרון לשבוע הזה, אני מאמין שמי שיצפה וצופה בשיעור הזה בבית, צופה בו כנראה בתחילת השבוע, אבל זה שיעור בעצם שכאן אנחנו יושבים, ושיעור אחרון לפני שבת קודש. אני בדרך לכאן, סיפרתי בדיוק לבת שלי, לחנצ'וק ולחתן שלי איתי באוטו, שהשיעור הזה כבר הכנתי אותו מבעוד מועד. הכנתי אותו כבר בתחילת השבוע, קיבצתי לעצמי את הנושאים, ואת השיעור הזה קצת דרשתי ממנו בבית שען. בבית שען הבאתי נושא שיעור, וגם דרשתי שם קטעים קטנים מכל שיעור שנדרוש השבוע. כמו קטע קטן שדרשתי היום באור יהודה, שיעור מדהים על מעלת חודש הניסן, על ידי נשים רחמניות בשלו ילדיהן, הבאתי נקודה שם ודרשתי את זה בקריית ים, שעלה היום ממש לפני כמה דקות, עלה השיעור המלא, וגם שם דיברתי על עניין של דיבור או מעשה, שהיום פה אני דורש את השיעור המלא. אז הנושא שלנו היום הוא השאלה בתורה שנשאלים רבותינו, וכמובן שעונה על זה כל התורה שלנו, כף המכריע, מה יותר קשה, מה הדין היותר קשה בתורה, דיבור או מעשה? האם הדיבור של האדם או האם המעשה של האדם? האם זה שהוא אמר משהו או זה שהוא עשה משהו? האם זה שהוא עשה את זה בצורה רוחנית או זה שהוא עשה את זה בצורה גשמית? מה יותר גרוע? תכף אנחנו נעמוד על כל הדברים האלה ובעזרת השם נביא ראיות מהתורה ונתקדם השיעור הזה לשיעור מתוק מדבש. חשוב ביותר, וביותר ביותר ביותר, ללמוד ממנו במה לא ליפול, במה לא לטעות, ועל מה ביותר צריך לשמור, במיוחד שאנחנו בני אדם מאוד רגישים בדור הזה. מאוד מאוד רגישים. יש דברים שאנחנו נצרכים וצרכים, וצריכים מאוד לצעוק עליהם ולזרוק עליהם וללחם עליהם. אבל יש דברים שהשתיקה שווה, שווה לכל נפש. במיוחד בדור הזה שאנחנו מאוד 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 רגישים, מאוד נפגעים מהר. איך אני אמרתי את זה באיזה שיעור שלי. אני הייתי משקיע במדינה הזאת יותר מהכל בהסברה. חסר פה הסברה. אם הייתה הסברה, היה הרבה יותר טוב. פשוט אין מי שיסביר אותנו. שאין מי שיסביר, אין מי שיבין. ושאין מי שיבין, אז אף אחד לא יהיה בצד שלך. צריך להסביר. שאתה לא מסביר, איך אתה רוצה שיבינו? ואם אנשים לא מבינים, איך הם ידעו מה נכון או לא נכון? לכן השיעור הזה היום, כדי שנבין ויהיה הסבר מפורט לכל אחד ואחד מאיתנו, מה אסור לעשות בחיים שלנו? אומרת התורה, המרגלים, אומרת הגמרא, שאלו מה חטאם היה? באמת שואלים רבותינו למה הם נקראים מרגלים. מה זה מרגל? אייל, מה זה מרגל? מרגל זה אני, רבי דוד, אני עוקב אחרי מישהו. דוד, שכני הולך אחרי מישהו, אני מרגל אחריו. אני עוקב אחריו, אני עושה מעשה ריגול. זה כמו שעכשיו יש לך תוכנות ריגול, נכון יצחק? יש תוכנות ריגול רבנו. אתה עכשיו אומר, יש תוכנת ריגול. כל הזמן אומרים לנו, תיזהרו שלא ירגלו אחריכם. יש מרגלים. ברוסיה, הדין של מרגל, זה להוריד אותו למינוס 54 בקגב, ושם לדבר איתו ברוסית. והם מבינים רק שפה אחת, שתבח שם עולה. ואין אצלם הרבה, חוץ מדסבידניה. הגיע הסוף שלך, פה הסוף שלך. למה? אתה ריגלת לטובת מדינה אחרת, אתה מה עשית? אתה רצית למחור אותנו, אתה רצית לרגל אחרינו. לטובת אלה שאתה ריגלת, אנחנו נעשה לך דין קשה. אתם יודעים, יש עד היום, אלי כהן. מה הוא היה? הוא היה מרגל. עד היום איפה אלי כהן? לא יודעים איפה הוא. למה? מה הדין של מרגל? מוצאים אותו למוות, או זורקים אותו לאיזה בור. למה? אתה הולך למחור את סודות המדינה, אתה הולך למחור אותי. ואם אתה תרגל אחריי ואתה תמחור אותי, אני בעצם עומד בצורה שכולם יודעים איפה נקודת התורפה והחולשה שלי, ועל כך אתה יכול לנצח אותי. אומרת התורה, אז מרגלים היו שמם. מה היה חטא המרגלים? איך אתה יכול להגיע למצב שאתה בגדר של מרגל? איך התורה קוראת לך?
התורה קוראת לאנשים מרגלים. מי הם? שמוציאים דיבה על הארץ. שפוגעים בבני אדם בלשון שלהם, בפה שלהם. שמוציאים דיבה על הארץ. זה היה חטאם של המרגלים. אומרת התורה עד כדי כך שמה מרגלים הם, שהוציאו דיבתם על הארץ. אומרת התורה, יש לנו בשולחן ערוך הלכה. וההלכה הזאת לקוחה מהגמרא כמובן. הגמרא אומרת חס ושלום, חס ושלום, עכשיו גבר, אנס אישה, חס ושלום. יש חולים לצערנו בעולם הזה, חולים מאוד. כמה צריך להיזהר מהם, במיוחד בדור הזה. אני שלשום קיבלתי סרטון מזעזע של שתי ילדות חוזרות מבית ספר. ראיתם את הסרטון הזה? מזעזע מאוד. אני לא מאחל לכם לראות את הסרטון, בטח לא לחוות את החוויה. בא איזה בחור גבוה, פדופיל, תפס ילדה ועשה במעשים בחוץ, מחוץ לשער של איזה בית, על המדרכה, והילדה השנייה עומדת צורחת, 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 עד שאנשים לא התחילו להגיע, הוא לא סיים את חולי נפש, מטורפים. התורה אומרת, תראה, הדין של אחד שעשה אונס, הוא לשלם סכום של כסף, לצורך העניין 50, בסדר? אומרת הגמרא, ויש אחד אחר, לא אנס אישה, לא אנס בחורה, לא אנס בתולת ישראל, אלא הוא הוציא שם רע על בת ישראל. הוא רק הוציא שם רע. מה זה הוציא? הוא לא נגע בה, הוא לא דקר אותה, הוא לא הרג אותה, הוא לא הטריד אותה, הוא לא אמר לה מילה, הוא לא פגע בה בפניה, הוא אפילו לא נפגש איתה. אבל מישהו פעם אמר לו משהו על איזה מישהו, ואז הוא אמר, היי, מה קרה לך? זאת, ת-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 ת. מה הוא עשה? הוא הוציא עליה דיבה, הוא הוציא עליה לשון הרע. אומרת ההלכה, צריך לשלם פי שתיים מאונס. צריך לשלם 100. אומרים רבותינו, מה לא הבנתי? אנס אותה, יחריב לה את החיים. גמר לה את החיים. רבנו, גמר אותה. זאת היא כל החיים, תלך שרוטה. אני, יש לי בנות שבאות אחרי השיעורים שלי, שעברו את זה בגיל קטן. אחת עברה מהדוד שלה, אחת עברה את זה מהסבא שלה, אחת עברה את זה מהחבר שלה, אחת עברה את זה מבעלה עברה. אחת עברה את זה בילדות שלה, מאיזה אדם זר, באיזה בר, באיזה מקום. אני הייתי באיזה מקום שאני לא רוצה להגיד לכם, מקום סגור של בנות, ילדות, שבגילאים קטנים עברו את זה בבית. אתה מדבר עם הבנות האלה, איזה סרוטות, איזה מסכנות, איזה סיפורים. הלב נקרא, אתה אומר, בואי נה, אני לא אתן שאף אחד ייכנס אליי הביתה. אחרי שאתה שומע את זה, יאללה, אתה אומר, אליי הבית, אף אחד לא נכנס. אני לא מושיב את הילדים שלי באותו שולחן עם מישהו בחיים, אתה שומע אנשים שסמכו עליהם, שהשם ירחם, רבי יצחק, מטורף. יש מקלטים בכל הארץ של ילדות כאלה. עכשיו הזמינו אותי, אני השארתי את רבי אברהם, שילך במקומי, ואמרתי לו, אני בנפש שלי, במיוחד היום, אני לא מסוגל לשמוע את זה יותר. יש דברים שאני לא יכול להכיל אותם. אני לא מסוגל. זהו, אני הגעתי לאיזה מצב שהוא בחיים שלי, אחרי כל השנים האלה שהחלתי, ספגתי, שאני יותר לא יכול לספוג. אני עברתי תקופה שאני אמרתי לעצמי, אם אני רוצה לקום, הייתה תקופה, אני לא, רבי חנצ'וק כפר עליו, זה כמו ילד שלי יושב כאן, הייתה תקופה שאני אמרתי לכן חן, הוא ניהל את היומן, אמרתי לכן חן, תבטל את כל השיעורים קדימה. זוכר חנוש? כמה זמן עבר? 2.5-3. אמרתי לו, חנצ'וק, תבטל את כל השיעורים קדימה, אני לא יכול לצאת החוצה לדרוש דרשות. אני לא מסוגל, זהו, אני לא מסוגל יותר. אל תעבירו אולי שיחות. אני אף לא סיפרתי את זה מול המצלמות. אני אמרתי לו, חנוש, אני מבקש ממך, זה היה עוד לפני הקורונה. אני מבקש ממך, אני לא מסוגל יותר לשמוע את מה שאני שומע. שמעתי אתמול ככה ואתמול ככה ושלשום ככה, חנצ'וק, אני לא יכול יותר. זה היה לילה אחרי שחזרתי מכפר סבא, אני לא אשכח את זה, שבחורה, ילדה מסכנה, מסכנה, נראה שאני נזכר בזה, אני בוכה. מסכנה מהתמימות שלה, שאף פעם לא אהבו אותה, לא הביאו לה יחס בבית, לא חום, לא אהבה, ההורים לא התייחסו, אף אחד לא התייחס. ילדה בת 20 ומשהו, 27, 28, לא זוכר כמה. ילדה מסכנה, חבר המתונף שלה, שכנע אותה לצלם משהו לצלם, ושכנע אותה וגמר אותה, והיא מסכנה, השתכנעה,
וביקשה ממנו למחוק, אחרי כמה תמחוק את זה, אמר, מה, ברור שאני מוחק, מוחק, מוחק. ילדה יושבת לך כמעט בת 30, יושבת לך אחרי ניסיון התאבדות, למה? יש קבוצה של סוטים בטלגרם 600,000, שכדי להיות חבר בה, אתה צריך לשלוח סרטון שלך כדי לראות של אחרים. והפיצו סרטון שלה. למה? כי היא נפרדה ממנו. והיא הלכה יום אחד ואמרו לה ככה וככה, וזהו. התאבד, לקחה כדורים להתאבד. ועכשיו הבן דוד והדוד, הם רואים את השיעורים שלי בכפר סבא, ביקשו שאני אגיע, אני אגיע, ואני יושב ליד ילדה, עם סטרס, עם רעידה, ואומרת, בבקשה, אני לא רוצה לחיות, איך אני אחיה, איך אני אביא ילדים, מה יגידו לילדים שלי, שיש מה זה, ומה זה בכתה, ואני נשברתי באותו לילה, זה היה לפני הקורונה, אני לא אשכח את זה. ואני בבוקר אמרתי לרבי, לכן אמרתי חנו שאני אוהב אותך, אני לא מסוגל יותר, אני לא יכול יותר להכיל. אתה לא עונה להוא, אז אני פוסל את הרב, אתה לא עונה להוא, העונייה. אני אמרתי לו, חן, תוותר, אני רוצה חודש, חודשיים לצאת לחופש. אני רוצה לצאת לחופש. אני, אם אני לא אצא לחופש, אני אתמוטט פה. אני לא יכול, הייתי בלחץ של שני שיעורים ביום, ערב, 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 אמרתי לו, חן, אם אתה לא מבטל את השיעורים, אני לא יכול, אני עובר גם את זה, גם כלכלי, גם ככה, גם פה, אני עובר הרבה בשנים האחרונות, אמרתי לו, אין לי בעיה לעבור את זה, ברוך השם, יש לי את התורה, יש לי את הילדים, אני לא, אבל אמרתי לו, חנוש, תציל אותי, ותל את השיעורים. ישבנו, דיברנו, לאיזה תקופה, אני היום נזכר בה, ואני אומר לעצמי, אתה לא יכול לשמוע את זה, יאנוש, אי אפשר לשמוע את זה, דוד. אתה יושב עם ילדה, אומרת לך, אני אנסו אותי, אני דוד שלי ככה, באתי משיעור של מה זה בחורה שאנחנו ממש בארגון הזה, ממש ממש אוהבים אותה, אהבת נפש. אומרת, אף פעם לא סיפרתי את זה לאף אחד, יש רק שניים שיודעים את זה. אני רוצה לפתוח את זה לרב. אמרתי לה, למה? באמת, מה? באמת, מה, למה, מה, למה, למה את לא מוצאת את הצלח להתחתן? אומרת, איך אני אתחתן? איך אני אמצא את עצמי? אני כל הזמן חוששת שמה שקרה לי בלדות יקרה לי עוד פעם. מה קרה לך? אומרת, דוד שלי היה אונס אותי כל הזמן שהיה בא לישון אצלנו בבית. בת כמה? את 7:30-8. אומרת, עזוב שהאונס אותי, סיפרתי את זה לאבא שלי בגיל מאוחר, מה אמרה לי, את ממציאה, את רוצה תשומת לב? אייל, אתה שומע דברים כאלה, אתה חוזר הביתה, אני הייתי, אני אומר לך, אתה לא יכול להכיל את זה. אבל אני יושב איתם, ואני, אתה יודע מה, אני אגיד לך את האמת, מה אני רואה בה? אני רואה בהם שיש להם עוד תקווה לחיים. אתה יודע מה הם אומרות לי? טוב, לפחות הוא לא הרג אותי. יש לי את השיעורים שלך, רבנו. יש לי את השיעורים של הרב גרוסמן פה, שאני בא לאזור של הרב גרוסמן, שיש לו כמה מקומות כאלה שהוא מחזיק, של ילדות כאלה. רבי יצחק, אתה שומע את זה? בא לך למות. עכשיו אני, יש לי ילדה כפרה עליה פה, חיים של אבא, שרק התחתנה לפני 7 חודשים. זאת הילדה הזאת, שמרתי עליה בצמר גפל, מישהו היה נוגע בה. אני מודה, אני לא מתבייש להגיד. אני, שתבח שמולד, לא צריך עורך דין, אני לבד אומר לשופט, מה מגיע לי אלונה? 30 שנה, רק תביא לי גמרות, אין יעקב, אני אסתדר. עד הילדה שלי, זהו, מה הכפרה עליה, מה? צמא, יבוא, מה אני, מה? זה, מה? תראה, אני רגיש לילדים שלי, אני אובססיבי לילדים שלי, מה אני אעשה? עד הילדים שלי, לא... אתה שומע דברים כאלה, ילדה בגיל של הבת שלי, מספרת לי, אני, החבר של אבא שלי, אנס אותי, ככה, עשתי בייביסיטר, הגייס את דברים, אתה אומר, מה? ריבונו של עולם, ואתה אומר לה, איך אני יכול לעזור לך? היא אומרת, תחזק אותי רק באמונה. תחזק אותי שמישהו ירצה אותי. תחזק אותי שיבוא מישהו ואהב אותי, למרות שאני לא, אני כבר לא ככה, אני לא שמורה, ואני לא אשמה. אתה מדבר איתם, ואתה אומר, טוב, אתה יודע מה? עברו את מה שעברו. ליטל אחותי היקרה, אבל יש לה תקווה. יש לה תקווה. היא יכולה מחר לבוא למישהו, היה להגיד לו, אני לא אשמה. לא עשיתי כלום. יש איזו קהילה מנובלת של איזה רב, לא יודע. שיצא לשידוך עם איזה בחורה שנאנסה שהייתה קטנה. השם ידיע, אני בא לי שהיא לא בשיעור פה היום. בחורה מ... לא יכול להגיד, אני... אני אומר לה, תגידי לי. היא אומרת, דה לך, אני עברתי פעמיים אונס. אמרתי לה, מה זאת אומרת? אומרת לי, פעם אחת שאנסו אותי, פעם שנייה השידוך שיצאתי עם הבחור הזה מהישיבה, מהקהילה שם. אמרתי, מה אומר לך? אומרת, בפגישה השלישית הכל הלך טוב, ואז... סיפרתי לו שעברתי מקרה קשה בילדות. ואז מה אמר לו? טוב, תראה, אני אגיד לך את האמת, אני חי באמונה ואני חי בידיעה, אני לא... תדעי לך שמה שעברת, יש לך אשמה בזה, את אשמה שעברת. אז היא אומרת לו, אני אשמה? במה אני אשמה?
יושב לבחור עם איזה קסק, עם איזה כובע של... אומרת לו, במה אני אשמה? אומר לה, אם זה קרה, סימן שאת פיתית אותו. אמרתי, הייתי בת 7.5, איזה פיתית אותו? אני אגיד לך את האמת, יש לה חלק באונס, ואני לא רוצה אישה שכבר פת... מה זה? היא אומרת, הרב, אנסו אותי פעמיים. פעם אחת שהייתי ילדה, פעם אחת עכשיו בשידוך אנסו אותי. אמרתי לה, תקשיבי, כפרה עלייך, תקשיבי לי. אני מאחל לכל בחור אצלי בארגון, לכל בחור שבא סביבי, שיהיה לו רבע ממה שאת. רבע. על מה את דברת? בת 20 ועוד מעט 3, שמורה בן פורטיוס. מה את דברת? אמרתי, מה, את אשמה? בחורה מחר יכולה לבוא להגיד, אבל עשו לי את זה, אני לא אשמה. יש לה תקווה, אייל. אבל אומרת הגמרא, הנאנסה, הזאת שעברה אונס, צריך שלם, הוא צריך שלם 50, סכום מסוים. אבל זאת שנחלכו עליה, הוא צריך שלם 100. למה? כי אין לה תקווה יותר. אין לי תקווה. היא לא עברה אונס. היא אף אחד לא נגע בה. היא יכולה להיות בתולת ישראל. אבל מדברים עליה רע, משפילים אותה, מביישים אותה, מוציאים עליה דיבה, מלכלכים את השם שלה. והיא יכולה ללכת ילדה שמורה, ויש לה שם שפרוצה. אף אחד לא ירצה אותה. זאת אין לה תקווה. זה התשלום פי שתיים, אומרת התורה. מפה אומרת התורה, ולמדים אנחנו מכך, שדיבור קשה ממעשה, ותשלום על השיחה והדיבור קשה ממעשה. וכל מי שמדבר הוא מוציא דיבה כמרגלים הוא, שהיה חטאם בפיהם, שתשלומם ועונשם פי שתיים מכל עונש, או כל חטא, או כל מעשה אשר יעשה, העושה. סימן רשמם ורשמם א' זה סימנים בשולחן ערוך, בהלכות כיבוד אב ואם. מרן הבית יוסף כותב, המקלל אביו ואימו מות יומת, ככה מובא בתורה. אומר מרן הבית יוסף, המקלל אביו ואימו מות יומת, באיזה מיטה? בארבע מיטות בדין. המקלל מיטתו מיטת דין בחנק. חנק, מיטת חנק, זה המיטה שלו. המכה אביו ואימו, מי שמכה את אבא ואימא שלו, מיטתו גם דינו מוות, מות יומת, אבל מיטתו בסקילה. סקילה מכל ארבע מיטות, זה המוות הכי קשה. שלא תדעו מה הלכו, מה הגמרא מביאה, איך סוקלים אישה או איך סוקלים אדם. בדין זה דין קשה, סקילה. סקילה סוקלים רק אישה שנעפה ובגדה בבעלה. לא רק, אבל זה דוגמה, בסדר, סקילה. אישה זנתה תחת בעלה. לא רוצה להגיד לכם עכשיו את העונש שלה, מעמידים אותה איפה שמעמידים אותה, קושרים אותה, קושרים אותה וסוקלים אותה, עד שאפילו וידוי הריגה עושים לה, שהכל מנפצים, לא רוצה לזעזע אתכם. אז מתוך ארבע מיטות בדין, המיטה הכי קשה זה סקילה? רגע. אמרנו, המקלל אבי ואימו, מחילה, אני חוזר בי רגע, המקלל אבי ואימו, מיטתו סקילה. המכה אבי ואימו, מיטתו חנק. אומרת הגמרא, לא הבנתי. אם תשאל פה כל אחד, יגיד לך שמה יותר גרוע, לקלל אבא ואמא, או להרביץ לאבא ואמא? מה כל אחד יגיד לך פה? להרביץ. אם תשאל כל אדם הגיוני, עכשיו אדם אומר לאמא שלו, הלוואי ותמותי מחר הבוקר, לא תקומי בלילה. או, הוא בא עכשיו לאמא שלו ונותן לה בוקס לפנים שובר לשיניים. כל אחד שתשאלו אותו יגידו, עזב, נו, תמחלי לו, קילל, נו, עזב, קילל, יצא לו שהוא קילל. אבל הרביץ? יותר גרוע. יפה מאוד, אלי רנאוף שלי. אלי רנאוף שלי אתה. אלי רנאוף שלי אתה. שיעור הזה גם בשבילך הרבה. אני ואתה יודעים על מה אני מדבר. שיעור הזה הרבה בשבילך חיים שלי. שקדוש ברוך הוא יאיר לך את האור האהוב שלי. שהקדוש ברוך הוא ייתן לך אור, שתדע, כשאני אומר לך, אתה אהוב שלי, שגדלת בבתי ספר שגדלת, ובפנימיות שהיית, ובמקומות שהיית, אתה כפרה עליך, אתה שחווית מה שחווית ועברת בחיים שלך, לך אני מאחל שאתה יודע יותר טוב מכולם, שלא כיפה ולא זקן, ולא שמות לא עושים את זה, אלא מידות טובות, אנשים טובים, אהוב שלי, השיעור הזה גם בשבילך, אלירן, אהוב שלי. אז המקלל, התורה אומרת, דינו, מות יומת.
אבל הדין שלו סקילה, המכה דינו מות יומת, אבל בחנק. איך? המכה יותר גרוע, לא. אדם יכול להכות את אבא שלו, יהיה לו עונש. אבל אם הוא מכה את אבא, אם הוא מקלל את אבא שלו, העונש שלו יותר חמור. כי אבא יכול לשכוח את זה שהרמת עליו יד. אבל את זה שהחלת לו רע וקיללת אותו, את זה לא שוכחים. כי דיבור קשה ממעשה. אתם יודעים, אצלי בבית, בחינוך הילדים אצלי, אז אני מאוד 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 מאוד, אבל מאוד מאוד מקפיד על זה שהילדים שלי יהיו מאוד מאוחדים. מאוד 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 מאוחדים. אחד הדברים שאני עמלתי עליהם קשה במשך 19 שנה, זה שהילדים שלי יהיו חברים אחד של השני. לא כולם זוכים להיות אחים מאוחדים, לא כולם זוכים להיות אחים חברים. רבי יצחק, זה שאתה ואחיך חברים ואוהבים, זה זכות גדולה כפרה עליך. אבל לצערי, אנחנו היום לא בדור כזה שאחים אוהבים אחד לשני, אלא נהיינו אחים אויבים אחד לשני. ואני אצלי מגדל אותם תמיד לאחדות ולאהבה ולאכפתיות. ותמיד, תמיד שיהיו שם אחד בשביל השני. תמיד, את יודע, היה לו שהם לא שמו לב אף פעם בטיסות, בטיסות. הייתי מושיב אותם תמיד ביחד. תמיד, אפילו בצורה כזאת של מחשבה, איך שהם ישבו ביחד, כן, למרות שאני, יש לי קצת, אתה יודע, הם היו ליאור וליד ביחד, עוד היה קטנה וזה, אבל סופיה, מהאובססיה שיש לי לילדה הזאת, הייתי מושיב אותה לידי, תמיד השתבר שם מולד. אבל תמיד הייתי דואג שהם יהיו ביחד, יחד, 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 תמיד יחד. תבין, שבניתי את הבית לפני 17 שנה באולגה, בניתי שני חדרי שינה לילדים, עשיתי להם בהתחלה חדר בנים, חדר בנות. לא עבר חודשיים, עשיתי להם את החדר של הבנים, חדר של כולם ביחד. למה? הם לא יכלו לישון אחד בלי השני. ילד שגודל שהוא לא יכול לישון אחד בלי השני, מריח אחד את השני, הוא כל החיים מריח גם את הסבל ואת הצער, ומה אח שלו השני מרגיש. הוא מריח אותו. ילד שגודל לבד בנפרד, הוא לא מרגיש את הסבל של השני. יש לו את המחשב שלו, את החדר שלו, את הפרטיות שלו, הוא הופך להיות בודד בחיים. לא אכפת לו מאח שלו, לא מעניין אותו מהסביבה שלו. הוא גודל בודד, כמו זאב. אותם, אני אשתבח שם הולד, שתבין. אפילו שלפני 4-5 שנים עשיתי שיפוץ של הבית, בניתי לבנים חדר, תבין, יכולתי לבנות להם כל חדר בנפרד. כל חדר בנפרד. אתה לא מאמין, בניתי לילדים חדר ענק, חדר שהוא בגודל שני חדרים, אבל בלי מחיצה באמצע. חדר של יור וליד, בלי מחיצה באמצע. למה? אתם תשנו באותו, אתם תנשמו אחד את השני. אתם תריחו אחד את השני. אתם תהיו אחד עם השני. ככה, ככה אני תמיד השתבח שם הולד. חינכתי אותם, השתבח שם הולד לביחד הזה. בוא תקשיב, רבי יצחק, בוא תקשיב. אחד הדברים שלימדתי אותם בבית, זה לא לפגוע אחד בשני. בטח לא להרים ידיים, אבל יותר גרוע, לא להגיד מילים קשות אחד לשנייה. הנה סופיה פה תעיד, לפני כמה שנים, לא משנה מן, לא רוצה לרמוז, אמר איזה מילה שפגע בה. שתבין, עד היום אני לא שותק על זה, עד היום עברו שנים, אני לא מוכן להעביר, לא מעביר על זה. עכשיו שאלו אותי, מה אתה כזה חולה? מה אתה כזה משוגע? אז מה קרה? אז אמרו לה מילה. כמו שאני לא מוכן שיגידו לך מילה ולך מילה, גם לה להגיד מילה. מה כבר אמרו? אז אמרו. תביא לסוף, תביא לה סתירה. סתירה, תחיב לה. אני אהיה מוכן להבליג על זה, למרות שיהיה לי קשה, אבל אתם אחים. אבל להגיד מילה, אני לא מבליג. אתה יודע למה, אייל? תקשיב. הורים טועים בחינוך הילדים. שהורים רואים ילדים רבים, אחד פוגע בשני, האמא אומרת, טוב, זה רק בפה, נו. זה רק דיבורים, נו. אז הוא אמר לך, נו. אז בסדר, הוא לא התכוון, נו, אז הוא פלט, נו, אז הוא אמר, מה את נפגעת ממה שאמרו לך, נו. אז היא אמרה, נו, אז הוא אמר, נו. ואז אתה רואה את האבא ואת האמא מבליגים, נו, אמר, נו, פלט, נו. ואז מגיע הילד ההוא שנפגע ונותן מכה, ואז האבא אומר, חצוף, עונש, מרים ידיים, ארור, אתה ארור, יא טיפש. מכה, אייל, שוכחים. מכה אפשר להעביר, מכה מרפים. אבל הפגיעה בנפש שילדה שומעת או ילד שומע על עצמו, איפה הוא חסר ואיפה הוא קלוקל, את זה הוא לא שוכח. את זה הוא בחיים לא ישכח. תזכרו את זה. היום בחינוך הילדים מורים טועים, דוד.
הם מגיעים למצב שהם מתערבים שיש מכות. הורה צריך להשתגע שיש כללות, שיש מילים קשות. שם צריך להשתגע. אם שם תשתגע, זה לא יגיע למכות. זה יעצר במילים קשות. רק שם. ילד שגודל שאומרים לו, חזיר לבן. למה? כי הוא קצת לבן ומלא. עדיף היה מקבל מכות. עדיף היה מקבל מכות ברגליים, מכות בידיים, מכות, מאמישים אותו בפינה. ולא פוגעים לו בנפש. כי זה שהוא קיבל איזה מכה, זה שבאים רק מתנצלים, לא משנה מה, זה עובר בחיים. אבל ההשפלה הזאת של הנפש, הילד שומע שהוא גודל כל החיים חסר ביטחון. הוא גודל כל החיים שאני לא, אין לי ביטחון, שאני חזיר זירון, חזר זירון אני. הוא מסתכל על המראה, הוא אומר חזיר. ילדה שאתה אומר לה בגיל קטן ישמנה ידובה. הילדה הזאת יש לה שתי אופציות, לא אחת. או להיות בדיכאון כל החיים, עם תת ביטחון, עם חס ושלום, עם שריטה לכל החיים, או שהיא תהפוך להיות אנורקסית. היא תילחם עם המראה כל יום, עד שהיא תגיע למצב של תת תזונה. זה לגמור לה את החיים. ההצלה היחידה שיש לילדה כזאת, שיהיה לה שם איזה אבא או אמא, שישמרו עליה וידריכו אותה, ויגידו לה, שעם כל זה שאת שמנה ודובה, הלוואי שכולם היו דובות ושמנות כמוך. אין כמוך בעולם. יש לי ילדים באים אומרים לי, הלוואי היינו מקבלים מכות, הלוואי היינו מקבלים סתירות, הלוואי היינו הולכים לרופא שיניים, לסדר את הבוקס שאבא הביא, ולא את המילים שאבא אמר. אתה יודע מה זה ילד גודל עם אבא שאומר לו, אתה אפס, אתה כלומניק, אתה לא יצא ממך כלום, אתה שום כלום, אפס נולדת, אפס אתה תמות, הילד הזה ימות אפס. אם הוא לא מת, אפס זה רק כי היה שם נס. תזכרו מה אני אומר לכם. השיעור הזה לא עוד שיעור. אני רק הקדמתי עד לפני שהתחלתי עכשיו פה לפתוח במה שאני אומר. קודם כל רציתי להוכיח לכם מהתורה, שדיבור קשה ממעשה. שמילים קשות ממכות. שנפש הרבה יותר חמורה מגוף. גוף רבי יצחק אפשר לרפות. גוף אפשר ללכת לרופא או מרפא. וואי ואבוי, היום דיברנו אני וסופיה שלי כפרה עליה, 50 דקות בטלפון. אמרתי לה, אם יש דבר שבחיים שלי אני לא מוכן לסלוח עליו, זה אם מישהו יפגע בילדים שלי בדיבור, קודם כל בדיבור. ישבו אותך לילדה אחרת, ישבו את הזה למישהו אחר, אצלי ישבות לילדים, אין דבר כזה. אני רוצה לראות יקום אחד כזה, אני אמחק אותו. זה יהיה הסוף שלו. את הכי טובה, וזה הכי טוב, ואצלי כל ילדים הכי טובים. וגם אם מישהו נראה שזה קצת לא טוב, הוא הכי טוב. ואילה שאני אומר לו שהוא הכי טוב, ואני יודע לתת לו, הוא יודע שהוא הכי טוב, ואני אומר לו שהוא הכי טוב, אני מבטיח לך שהוא יצא הכי טוב. כי ילד גודל רק לפי הטוב שמדברים איתו. יש אנשים שרוטים מהחיים, רבי יצחק. שרוטים, נשרטו מהחיים. שרוטים, לא נגעו להם, איך אבא שלו פעם, אבא של מישהו אמר לי, לא נגעתי בו בציפורן, רבנו. לא שמתי עליו יד בחיים, הוא לא חטף בני מכות, אולי היה צריך לחטוף. ואני בלב אומר, אני מכיר את הבן שלך. הלוואי היה חוטף מכות ולא חוטף ממך את ההשפלות ואת היחס הקר, את האינטרסנטיות שבך, שאתה תמיד מנצל אותו וגומר אותו. הייתי מת להגיד לו, אני לא יכול. תאמינו לי, ילד היה מוכן לקבל במעשה רבי יצחק, מכות! תשפיל אותי במכות, תבזה אותי, שים אותי בפינה. יעבור יום, יומיים, שלוש, אני גודל, אני אגדל ממך, אני אהיה אדון לעצמי. אבל היה צריך להיות שם אבא שמדבר יפה אליו. ילד גודל עם זה שאבא שלו אומר, אני לא נגעתי בילד הזה בחיים, באצבע לא נגעתי בו, לא הרמתי עליו יד. אתה הרמת עליו לשון. הבשר הזה יותר גורע מכל עצם ויותר מכל פטיש וברזל שהיית מכה לו בראש, תאמינו לי. איך זה מתחבר הכל אנשים שיושבים פה בלי בכלל שתכננתי. אך. אומרת הגמרא, על שלושה נאמר יהרג ובל יעבור. על עבודה זרה, על גילוי עריות ועל שפיכות דמים. אומרת הגמרא, רבי יצחק, עבודה זרה, מה עושים אותה ביד? עושים את זה בידיים. הולכים, מעמידים פסל, עומדים, מעמידים צלם, עובדים, עבודה זרה. גילוי עריות, מה, איך עושים בגילוי עריות? במבה, לא תגלר, אתה הולך ונוגע, ונוגע באישה שאסורה, או נוגעים במה שאסור. זה גם בידיים.
ושפיכות דמים, שאתה שופך דם של מישהו, אז אתה עושה את זה עם סכין או אקדח, או דורס אותו, אתה שופך את דמו. אומר מרן החפץ חיים, בשער הסחירה פרק א' בלחות, אומר בעל הלכות לשון הרע, אומר, וקשה מכל השלושה, זה אבון לשון הרע, יותר קשה משלושתם. ואוי למי שנזהר בשלושתם, ולא נזהר במה שיוצא מפיו, כי מה שיוצא מפיו, רוחני הוא, ורוחני קשה מגשמי. רופא, מה קרה? שיחקתי קט רגל עם אח שלי, ומה? הוא עשה עליי פאול, ו... שברת את הרגל, נו מה, ככה משחקים? הוא עשה לי גם את זה בכוונה! פתאום אח שלו רץ, רופא, שברתי לך את הרגל, ואח שלו ככה בוכה, הוא אומר לו, תראה, היינו במשחק, במשחק הוא עצבן אותי, שיחק לי ברגליים יותר מדי, לא עמדתי בזה, נתתי לו אחד בחזקה, לא חשבתי שזה יגיע לזה. ואז הוא בא לאח שלו, אומר לו, אח שלו, אחי, סליחה, נשבע לך, לא התכוונתי, כפרה עליך. הלוואי שהיו שוברים לי את הרגליים במקום לך, דשא אני אוהב אותך, ואתה שחקן הרבה יותר טוב ממני. הלוואי שהקדוש ברוך הוא ישבור לי את הרגליים וייתן לך שתהיה השחקן הכי טוב בעולם. מה אומר לו אח שלו עם רגל שבורה? שטויות, עזוב אותך, יעבור, נחזור לשחק כפרה, עזוב. אני יודע שאתה בכוונה, אני יודע שזה היינו באמצע המשחק, הכל שטויות. אבל יש אח, לא מרביץ לאח שלו ברגליים. במשחק שהוא משחק איתו, הוא לא עושה עליו פאולים. רק מה אומר לו? אתה חושב שתהיה שחקן? כולם פה יותר טובים ממך, אתה סתם, כולך גאוותן. בחיים לא תהיה שחקן, אתה סמרטוט. אתה בחיים לא תהיה שחקן. איך מי ייקח אותך? איזה מאמן? מי שמזהה אם אתה שחקן או לא שחקן, הוא מזהה שאתה לא שחקן. דע לך, ילד יכול לסחוב את זה כל החיים. אני לא יצא שחקן. היה לצאת יום אחד מהבית שלי, הייתי גר בולגה באזור עם קומה רביעית. שבת לפני זה הבאתי שלוש שער נגד קרמיאל. רבי ברק שווייגמן, שאיתנו היה אתמול שדרש דרשה, הוא איתי מגיל 6. אנחנו ביחד 35 שנה. הוא היה הקפטן שלי בהפועל חדרה. היינו בשבת משחק נגד קרמיאל, ניצחנו 6-0, 6-2, 6-3. הוא אמר לי שיש לו את הכתבה הזאת שהוא ישלח לי, הוא שלח לי פעם אחת לא זכר רפואי. כתוב בכתבה שלוש שער רונן שאולוב, כבש במחצית. במחצית המאמן שלי, השם ינקום דמו, הוציא אותי במחצית, אמר לי, מספיק הסטייט שלך. הייתי ילד בן 12-13. הייתי, יודע, דיאדורה וזה, חולצות, קליפות, ילד שמתאמן. עכשיו ילד ש... יש כאלה שרואים עתיד, אתה יודע... השתבח שם הולד, שמע גם בסופו של יום, איפשהו הגעתי מכבי חיפה נוער, מכבי נתניה, הייתי בנערים, נערים א', נבחרת ישראל וזה, עד שהקדוש ברוך הוא סיים לי את הקריירה, ברוך השם שסיים. ואני חייב להתוודות, יום אחד הגיעו משפחה, הגיעו להיות אצלנו כמה חודשים. הבית שתמיד היה פתוח לכולם. והיה איזה בן משפחה, הייתה בת משפחה שקרובה, ש... ואני כל פעם שומעים מגיעים בתור ילד, הייתי יוצא איתם, טייל איתם, קונה להם. אני בגיל 12, אני עובד אייל. מגיל 12, אני שכולם רואים את הילים, אני בגיל 12 עם רצועה על הצוואר, פלטה מברזל, שעל הפלטה בורקס עם גבינה ותפוח אדמה, ותיק צעד עליי בים, 2x5, 2x10, הולך מוכר. אני מגיל 12 שוטף חלונות בגבעת אולגה בתחנת דלק תל חנן, היה את חנן, שזה נדיר שהם אוהבים אותנו, אבל הוא אהב אותי, היה לו ביויק. אהב אותי אהבה גדולה, אמר לו, דעותך אני אוהב למה כי אתה לבן. שתבר שככה אמר לי. אמר לי, כי אתה נראה לי אשכנזי, אני רואה אשכנזי, אמר לי, אני לא אוהבים אותנו, אנחנו שחורים, אנחנו מה נעשה? אנחנו נחשבים שחורים, אנחנו קווקזים, אתיופים, גרוסינים, אלה שבאו, אתה יודע, למדינה שלהם שהם בנו יעני, אנחנו השחורים פה. אנחנו גדלנו מעברות, אזורים, כל השכונות האלה. אז פתאום אתה בא אליהם, רבי יצחק, אתה שחור, פתאום אבא אותי, אמר לי, אתה היחיד שתקה פה חלונות. השתבח שם אני כל הזמן, בילדות שלי, מגיל 12, כל החיים, אני מגיל 12 עובד בלי הפסקה, בן פרדסף. ההפך, אני, ברוך השם.
ותמיד, אתה יודע, אתה עובד, אוסף את השקלים, שקלים, שקלים. הייתי בא לטקס טק, היה אשכנזי, והייתה את הבת שלו אפרת, וזה, הייתי בא, תפרטי לי, הייתי בא הביתה עם שטרות, נותן להורים שלי הכל 50 שקל משאיר לעצמי. הייתי מפונק, אוהב קורסונים וזה, אוהב מילשק של התוותה בבוקר, שתיים, פונק, הייתי בדרך לתחנה, היה מיני מרקט ג'רבי, היום יש שם משהו זולסטוק, הייתי קונה שם אצל מה מפונק, אבל עובד קשה בשביל הפינוק הזה. והם תמיד שהם מגיעים לארץ, אז אני ילד שיש לו, וזה אבא שלי עובד קשה, שתיים, שלוש עבודות, אמא שלי עובדת קשה, אז מי איתם? הילד הגדול בבית, בן 13, 14, 15, תמיד לוקח אותם לים, לוקח אותם פה, קונה וזה. אז יום אחד הם רצו לנסוע לאיזה מקום. ואני רבי יצחק, אמרתי, לא, יש לי אימון. אז אחד מהם שם אמרה לי, למה אתה הולך לאימון? אתה לא מסתובת, יש לי אימון. גם ככה לא יצא ממך כלום, אמרה לי. אתה ממך לא יצא שום דבר. תשאר בבית, תבוא לטל איתנו, זרוק, זרוק, איך היא אמרה לי בזה ברוסית? תתלה את הנעליים שלך. לא יצא ממך שום דבר. רבי יצחק, תראה מה זה, אני עוד 3 חודשים, ילד, בן 41. אני אומר לך, 25, 27, 28 שנים, אני לא שוכח את זה. אני לא שוכח את זה. אני כל החיים רציתי להגיע למצב שאני אוכיח לה שיצא משהו. יצא בסוף משהו. ברוך השם, לא במגרש, במגרש אחר יש את הבר... במגרש של הקדוש ברוך הוא. במגרש האמיתי, ברוך השם. אבל תראה מה זה שריטה שיכולה להחזיק את ילד אחד 27-28 שנה. הדיבור הזה יותר ממעשה. אתה זרוקת עליי נעל, מעיפה לי כדור, אומרת לי, יש לך, לא יודע, אבל המילה יותר קשה ממעשה. כמה שיעור הזה, ללמוד ממנו, ללמוד ממנו, שהרוחניות יותר מהגשמיות, שמה שאתה פוגע ברוח, אתה לא מסוגל לפגוע בגשם, גשם לא פוגע ברוח. אתה עכשיו נופל לך גשם מן השמיים, נו בסדר, יורד גשם, מה אתה עושה? גשם מן השמיים, נו בסדר, נרטב קצת, נו מה קרה? אז אתה נרטב מהגשם. אבל רוח יכולה להעיף אותך, להעיף עליך עץ, להעיף לך את הבית, לגמור אותך. מה זה גשם? גשם זה ברכה, לעומת רוח. זה אומר מרן החפץ חיים, ידע אדם לשים שעריו בפיו. תסגור את הפה שלך. כמה צריך להיזהר בזה? יותר מאשר מחדש גופו ומחדש נפשו. הולך למקווה, הולך לשיעור תורה, יותר מהכל אומר. יחדש עצמו שיבדוק מה יוצא מפיו. תבדוק מה יוצא מהפה שלך, זה החידוש הכי טוב. הסבא של הרב שלום שבדרון היה אמר שם מברג'ין, אולי נלמד מהמעשה הזה, אני מקווה בעזרת השם שנלמד מהמעשה הזה. הסבא של הרב שלום שבדרון, המגיד הירושלמי, הוא מספר, תראה מה זה, הוא מספר שהיו זוג, לכן אני כל החיים שלי, אני ארדוף אחרי שלום של אנשים. נשתדל פחות. במיוחד של זוג שאוהב אחד את השני, במיוחד של זוג שכיף להם אחד עם השני, ומדי פעם יש איזה שריטות, אני כל החיים ארדוף אחרי השלום שלי. כל החיים. תראו מה מספר, הרב אמר שם מברג'ין. זה סיפור, אל תשכחו אותו אף פעם. זה הסבא של הרב שלום שבדרון. הוא מספר שבעיירה שלו, היו זוג, שבמשך 26 שנים, כנגד שם השם, לא יכלו להביא פרי בטן. ויום אחד, הזוג הזה בערב ליל הסדר, הזוג הזה יושבים אחייניות, אחיינים, יושבים כולם, ויושב הזוג הזה, והבעל יושב, ואשתו עצובה, אומר הרב מברג'ין, אומר הרב מרשה, אומר לה, מה את עצובה? מה את עצובה ליל הסדר? מה את עצובה? אז היא אומרת לו, אני עצובה, היא אומרת לו. אומר לה, מה, לא הבנתי מה את עצובה.
לא הבנתי מה, לא, לא, לא מבין את העצבות שלך, ליל הסדר תהיה בשמחה, טוב? איך מדבר איתה? היא אומרת לה, איך אני לא היה עצובה? כולם פה עם ילדים רק לי, אין. הוא אומר לה, רק לכן? היא החתיכת הכרה. היא החתיכת מעוקרת. הקדוש ברוך הוא שונא אותך, היא הכרה. היא הקדוש ברוך הוא שונא אותך, היא הכרה. איך אמר לה? אז זה מספר רמבי, הסבא של הרב שלום שדרון מספר את זה. אמר לה ליד כולם, איזה 40 למשפחה לסדר, אמר לה, חתיכת הכרה, היא המעוקרת. את השם שונא אותך, איך ייתן לך ילדים? יצא עוד אחד כמוך, היא מסכנה, ישבה בכתה. מספר הסבא של הרב שלום שדרון, שעם הפגיעה הזאת הלכה עוד 4-5 שנים. הייתה נשואה מגיל 18. אחרי 31 שנה של נישואים, כשאיב רבי יצחק בגיל 49 היא התגרשה ממנו, מזה שככה פתח עליה. אומרת הגמרא, תראה מה זה, תראה מה זה אומרת הגמרא, כמה אסור לצער, אסור לצער, כמה אסור לצער אנשים כאלה, אסור לצער, אתה יודע בן אדם הזה, אסור, כמה צריך לתת להם אהבה, כמה צריך לתת להם אהבה, אתה יכול לפגוע בפה שלך. התגרשה אחרי 31 שנה. הוא כביכול לא היה עקר. והוא פגע בה, כביכול היא עקרה. אני אספר את הסיפור, תראה, אני יושב פה מול, אני אומר, זה בחיים, זה בחיים, בחיים, לא, לא, בחיים, זה רחוק, ההפך, אבל אני רק ללמוד מזה. ספר, הקודש קודשים, המערשה מברג'ין אומר, אומר, תראה מה זה. היא, מהפגיעה הזאת, אחרי שהם התגרשו, הוא התחתן, והיא מעצר ביום שהוא התחתן, היא מעצר שהוא ניסה פעם שנייה, ככה אומר, המערשה אומר ככה, שהיא עמדה במרפסת ונפלה. לא קפצה, נפלה מעצר, לא שמה לב. אומר, ומה הוא היה בטוח? שעכשיו ברוך השם, הוא יהיה לו ילדים. הוא אומר, ונתן לו הקדוש ברוך הוא, שכל חייו היה חסוך בנים. והיה צועק ימים ולילות. איפה את מרת פלונית, אלמונית, אשתי, נבט, אשת נאורה, איפה את? היה צועק. איפה את? איפה את? איפה את? התגעגעתי אלייך. תראי איך אני חי, מי אני חי? עם בהמה אני חי, הורגת אותי. הורגת אותי, הבהמה הזאת גומרת אותי. הרגה לי את החיים. לא זכה לילדים, וגם הוא נפטר שנים אחרי שנים, שנים של סבל נפטר. אומרת הגמרא, מה מרוויח אדם שפוגע בבן אדם אחר? כלום לא מרוויח. שום דבר על חיים שלי. שום כלום. מילים הורגות. מעשים עוד משאירים תקווה. אבל מילים רוצחות. מילים הורגות. היה צועק ימים ולילות, איפה את, איפה את, איפה את, איפה את נאורה, יאהבה שלי. איזה אישה היית. איזה אישה היית, איזה כנועה היית. איזה נקייה היית, איזה תורה היית, איזה טובה היית, איזה זוגיות היה לנו. מה חסר לנו? למה? מה? הנה אין לי. רבי יצחק, הפה הזה רוצח. הפה הזה זה אקדח, זה לא אקדח. זה מטוס קרב, זה F-16. זה מפציץ, קור אטומי יכול לגמור. בעל אומר לאשתו, איזה שמנת. איזה שמנת, היא מלא. המסעית של יצחק? הטיפה יותר גדולה מהמסעית, את כפרה עליהם. גמרת אותה, זהו, גמרת אותה. גמרת אותה, גמרת אותה. אתה תראה מאותו יום מכון כושר, דיאטות. אתה עוד תתחנן אליה שתוכל פרוסת שוקולד. גמרת אותה. למה? הפה גומר, הפה גומר, העוף שלי. הפה גומר. כמה צריך להיזהר בפה? אני אמרתי את זה בכמה שיעורים שלי. גבר בא לשלום בית לרב שלום שבדרון. אמר לרב שלום שבדרון, אני מוכן לעשות הכל שתחזור אליי. רק שתחזור אליי. הוא בא לאישה, אמר לה, את כמו הבת שלי. בחור טוב, אומר, כן, בחור טוב, יש לו בעיה בפה. בסדר, אז הוא ישתנה, אומרת לו, אין בעיה, אני אוריד את כל המסמרים מהעץ, אני אוריד את המסמרים. וכמה מסמרים הוא דפק לי בתוך העץ הזה, כמה הוא חירר לי את ה...
אז היא אומרת לו, אתה רואה את העץ הזה? אני אוריד את המסמרים, אבל החורים האלה אף פעם לא אישה, אף פעם לא. זה החורים האלה לנצח, החורים האלה. זה הפה. רבי יצחק, הפה הזה מחריב עולמות, לידור האהוב שלי. מחריב עולמות. אישה יכולה להגיד לבעלה משהו בפה, הוא לא ימחה לך, להגיד, מה יש לך אגו? מה אתה לא מוכל? זה לא קשור ללא מוכל, הוא הולך עם הפגיעה הזאת כל החיים. אשתי בחור בא הביתה, קנה לאשתו שעון. איך זה נקרא? קארל משהו. מייקל קורס, איך זה נקרא? מישל מייק, איך זה נקרא? מייקל קורסה, כן. קנה לה שעון. ובאותו יום הוא גם קנה לבת שלו שעון. אז מה אמרה לו אשתו? עכשיו אני מבינה מה קנית לי שעון. זאת אומרת, למה כפר? קנית לך מאהבה? אומרת לו, לא רצית שאני אראה לך שקנית לה, אז קנית גם לי על הדרך. הוא אומר לי, אני לא שוכח את זה עד היום. לא שוכח, פגע בי. עכשיו, אני בקושי מרוויח. בקושי יש לי, אני חי בקושי. אומר, לילדה היה יום הולדת. חזרתי מחול. אמרתי, מה, אני לא אביא, לא אביא גם לאישה? אומר, מה זה בשבילי 500 שקל, 400, זה בשבילי התאמצות, מה זה בשבילי לא קש, לא קל. אומר, איך היא פגעה בי? במקום להגיד לי תודה שחשבת עליי, אין עליך, חיים שלי. מה אמרה לו? קנית לי כי קנית לה, ולא רוצה שאני אריב איתך, אז קנית לי בגלל זה. מי צריך את זה? אומר, אני לא שוכח את זה. לא שוכח את זה. יש לי בחור יצא לדרוש לא מזמן, לא רבי אברהם, חס שלום. לא מזמן עשיתי אותו גם לדרוש. לא מהאזור שלנו, מהאזור הצפון. לא רבי אדיר צמח, שלא יהיה אי הבנות. בחור מתוק חדש, מישהו שהרבה בצפון איתי. אמרתי לו עכשיו, בכל השיעורים שיש בצפת, מירון, כל המקומות האלה, לך לדרוש. מישהו שאל אותך שאלה, תגיד לו שככה אני אמרתי שאתה ראוי לדרוש. לך לדרוש, מסכן, תקשר אליי במוצאי שבת, כולו שבור. מה קרה פלוני? אמר לי, הרב, כולם אמרו לי איזה דרשות, איזה חיזוקים, הרב, כולם תמכו בי. לא, אז מה הבעיה, מה קרה? פגעו בך? אין דבר. לא, אומר, אין לי בעיה שפגעו בי. אבל יש לי בעיה במי שפגע בי. מי פגע בך? אומר לי אשתי. מה היא אמרה? אומרת, אתה לא מבין? אתה לא יודע לדבר. אתה לא יודע לדבר, אתה חקיין. אתה סתם אחד שבא כאילו. אחד, אתה לא כזה. שתיים, אני לא מבינה איך הרב נתן לך לדבר. שלוש, אתה גם לא מדבר יפה. כאילו, אם אני בקהל, כאילו, אני יוצאת אחרי שתי דקות, אני מבינה שאתה... זה לא זה. אומר לי, הרב, אני... זה יום חמישי, היום שבת. אני יומיים שלמים, הרב. אני מתענה עם עצמי. אתה... קניתי כובע, קניתי ז'קט, בגלל הרב. הרב אמר לי, אתה בסדר, אין דבר. קנית כובע, שים את הכובע, יום ראשון, דבר, מה זה כובע? הרב, אתה יודע מה עשיתי מעצבים? אתה לא יודע מה עשיתי מעצבים? מעצבים, הרב. מהפגיעה? הוא אומר שהכינה את ה... הדליקה את הפלטה לשבת, שמתי את הכובע על הפלטה בשבת, כל השבת, כל הפלטה נהייתה מהכובע נמס. הוא אומר, כובע של 1,200 שקל, הרב. אני לא אקנה עוד כובע, זהו, אני סיימתי עם זה, מה? אם אשתי אומר לי שאני לא שווה את זה ואני לא מדבר יפה, מה יש לי, הרב, זהו, אני לא אהיה אף פעם רב. אמרתי לו, תקשיב טוב, אני בא יום ראשון לצפון, אני... תקשיב, אתה בא לשורון, רוצה לדבר איתך, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? הרב, אני לא, היא צודקת, אני סתם, אני... הרב סתם פירגן לי. אמרתי לו, בחיים לא. שאל אנשים איך אתה מדבר, תראה שאוהבים אותך. אז כן, זהו, יאללה, נשרף הבן אדם. הוא אומר, הלוואי שהייתה שורפת לי את הכובע, ולא אומרת לי שאני לא מדבר יפה. הייתי חוזר לדרוש בלי כובע. עם כיפה הולך. תמיד, אנשים חושבים, הוא הרביץ לי. מה הרביץ לי? אני מכיר אנשים שאומרות לי, הלוואי שהיה מרביץ לי, ולא מדבר אליי ואומר לי כאלה מילים קשות. אני מכיר בן אדם, אומר לי, הלוואי שאמא שלי הייתה נוגחת בי, שעוברת אותי, ולא אומרת לי שיצא לי בן אפס. והאפס הזה, הלא מוצלח הזה, יהיה כל החיים שלו אפס לא מוצלח. איך יצא ממני? אין לי מושג. ילד כזה דבר שאומר. זה ילד שאין לו דרך הוא גודל. ואם הוא גודל, ועוד מצליח, זה נס. יש סיפור, אתמול בשולחן, אסולין אמר לי שזה לא מה שמדברים. הסיפור שיש עכשיו ברעננה, ילד בן 13 התאבד. עכשיו ברעננה, בן 13 התאבד. אז הסיפור שמדברים בחוץ, זה לא הסיפור האמיתי.
אבל סיפור דומה לזה יש במקום אחר, ילד בן 14 וחצי שהתאבד. ושם אני יודע בוודאות למה הוא התאבד. רק בגלל מה שאמר לו אבא שלו. אבא שלו במשך 3 שנים. 3 שנים מאז הגירושים שלו עם אמא שלו. במקום לטפל בילד, לקחת את הילד, לאהוב את הילד, מה הוא אומר לו? אתה ממזר. אמא שלך מיום שהתחתנו, הולכת עם חוץ ממני עוד עם הרבה אנשים. אתה תלך מחר ברחוב, אתה תשמע מה אומרים על אמא שלך, אני לא יודע איך תחיה עם זה. אבא אומר לילד, ואתה בוודאות לא הבן שלי. הוא אומר לו, אבא, אני אוהב אותך, אל תגיד לי ככה. אומר לו, אתה אוהב אותי, בעיה שלך, אני לא אוהב אותך, אתה לא שלי, אתה ממזר. ילד בן 14 וחצי. תלה את עצמו. הילד הזה היה מוכן לשמוע הכל. היה מוכן לקבל מכות, אני מאמין. אל תגיד לי, אני לא הבן שלך, אני ממזר, אל תגיד לי דבר כזה. אפשר מחר להאשים ילד כזה? אי אפשר להאשים אותו. דור משוגע. דור שלא למד מוסר, ערכים, תורה. דור שחושב שמכות יותר קשים מפגיעות של מילים קשות. רק לא מבין שמילים יותר קשות ממכות. הגיע הזמן שנרסן את הפה, נחשוב פעמיים לפני שפותחים אותו. אני אומר את זה לכולם פה. אני לא מאחל לאף אחד פה להיות אדם שפגוע נפשית. כי פגוע נפשית זה פגוע כמעט לנצח. פגוע פיזית? גבס, פלטינות, לייזר, ניתוח. מסדרים את זה. הזמן מעביר את זה. אבל פגיעות בנפש? אני לא יודע אם יש זמן שיודע להעביר את זה. צריך ניסים גדולים ש... לצאת מהצערה הזאת. לכן גם לאנשים אני אומר, אל תפגעו בבעלים במילים קשות. גבר הוא עטר, הוא אוהב, הוא לא שהוא גאוותן, הוא פשוט, הוא בנוי מכבוד. הוא בנוי מהכבוד, הוא בנוי שהכתר על הראש שלו כמו התרנגול. תוריד לתרנגול את השתבח שמו לעד שלו. והתרנגול שחטה אותו, הוא נגמר. כי הוא רגיל להיות עם כתר על הראש, עם הקרבולת. תורידו את הקרבולת, גמרת אותו. תורידו לגבר את הבית, תורידו לגבר את הכבוד שלו. תקראו לו, היא לא יודע לדבר, היא לא עשתה למעני כלום, היא לא עשתה בשבילי כלום. מה נתת לי, מה עשית לי? שונאת אותך, לא סובלת אותך, יא שמן, יא אפס, היא לא יודע לדבר, יא גל עצמות, לא יודע מה השמות, יא, אין עכשיו, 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 עכשיו. עכשיו, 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 בא לי בחור, אמר לי, אני 2 שנים שלמות, נקי, נולדתי מחדש. איזה בחור אמר לי? אמר לי, 2 שנים אני נקי מאלכוהול וסמים. אתה יודע למה הוא אמר לי? כי הייתה לי אישה מאחורה שאמרה לי שאני יודעת שאתה תצא מזה. אני מאמינה בך שאתה תהיה נקי. אני מאמינה בך שיום אחד יהיה טוב. עכשיו, עכשיו, לפני כמה שעות. ששעות כמה לפני זה, בחור שכבר פעם רביעית נכנסתי לשפוזית יום פה, לא חוק ממכם. יש פה אשפוזית. הוא אומר לי, כל פעם שאני נכנס, אתה יודע מי מפיל אותי? אשתי, אימא של 5 ילדיי. אומר לה, מה היא אומרת לך? אומרת, איך שאני יוצא משם, ואני אומר לה, זהו, אני יכול להיות האור, כפרה עלייך, את תקבלת בעל חדש, בוא אליי חיים שלי, אוהבת אותך. אומרת לה, איכסי המסריח, יא נרקומן. אתה לא תשתנה. שבוע, שבועיים אתה נופל לזה עוד פעם, אני כבר לא אוכלת את זה. הוא אומר, הרב, לא עובר שבוע, שבועיים, הרב, עובר 2.5 דקות, אני מזמין מנה, אני עושה אותה, אני חוזר לאשפוזית. אין, היא גומרת אותי, הרב. היא לא נתנת לי צ'אנס. היא לא מאמינה בי. היא הורסת אותי, הרב. אני אומר לה, יצאתי משם, אני יוצא עם אמונה, עם אורות, אני יוצא עם... אני הולך לשיעורי תורה, אני הולך... זהו, אני חוזר לשיעורים של הרב רונן. אני בא לזה, אני זהו, תראי אותי בעל חדש, אני אבא למופת. אתה יודעת שאני אבא טוב. הוא אומר, נאום של 2 שעות, הרב. נאום של 2 שעות, הרב. 2 שעות אני נועם לה. איזה עוצמות, איזה אורות אני. אני נשבע, אני לא רוצה לחזור לשם. אומרת לי, הנרקומן, מה אתה מתקרב אליי? אתה לא תשתנה. זה גמרה אותי. הפה זה שטן הכי גדול. תאמינו לי, הפה זה השטן. הפה הזה מפרק הכל. תאמינו לי, אומר, אני פעם הייתי בטוח שכל רוב הגירושים זה בגידות. אני אומר את זה לכולם. היום לדעתי? לא לדעתי, בבדרות אני אומר לכם. היום גירושים זה לא בגידות הרוב. היום זה גירושים, זה אנשים שפוגעים אחד לשני בגיעות, שאי אפשר לחזור אחורה. יותר גורם מבגידה.
יותר גרוע מבגידה. הפה הזה יותר גרוע מבגידה. 100%. הפה, הפגיעות בפה יותר גרוע מבגידות. אני מכיר גבר שבחיים לא יבגוד באשתו, בחיים לא יסתכל ימין ושמאלה. הוא יכול לאהוב את כולם כמו החיות, כמו לא יודע מה. בחיים לא, בן אדם שיש לו טהור בעיניים ובלב, אני מכיר אותו. בחיים לא יבגוד. בחיים לא יבגוד. אבל המילים שהוא שמע, הוא אומר, אי אפשר לשרוד שם יום אחד, אני לא יכול לשמוע את זה יותר. אם אני נשאר שם, הייתי מת שם. כי המילים רוצחות. אנשים חושבים, בגידה, מה צר להגיע לבגידה כדי להתגרש? אם אתה חי בבית אומלל, מסכן, שפוגעים בך יום ולילה, יום, מה שאתה לא עושה לא בסדר, מה שאתה לא נותן לא מספיק, מה שאתה לא תגיד לא בסדר, אתה אף פעם לא טוב. זה כבר לא, רבי יצחק, זה כבר עזוב, אתה לא טוב. אתה יודע מה אמר לי אותו בן אדם? הוא אומר, אני הלכתי. הוא אומר, אני יותר משר עשי ללכת, לא רשי ללכת, הלכתי רק כדי שלראות איזה טוב יהיה לאחרי שאני אלך. הוא אומר, עד היום אני מחכה כמה טוב לה. שמים פה עם מוסר אחד. לא אמרתי לכם, תרימו ידיים אחרי השיעור. אבל אל תרימו את הפה ואת הקול שלכם ואת הלשון שלכם על אף אחד, זה בטוח. שמרו על הפה שלכם. כי אם אתה יכול לפגוע בבן שלך, אתה יכול לפגוע בבת שלך, באשתך, בבעלך. במקומות מאוד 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 רגישים, שמשם ספק אם אנשים יכולים לקום לחיים. ואחד הדברים הכי מסוכנים זה לגעת בנקודה הכי קשה של הבן אדם. אם אתה יודע שלאישה יש איזו בעיה עם האף שלה, אף אומר תגיד לה, האף שלך גדול. עד שלא תעשה ניתוח, היא תנתח לך את החיים. למה? פה. שבור לה את האף, אל תפגע לה בפה. אל תפגע בה עם הפה. חס שלום, אל תשבור לה את האף, כן? שלא יגידו שאני מסית לאלימות, חס שלום. אוהבים להוציא את זה מהקשרם את הדברים בין פורת יוסף עם אחשי אמם, לא משנה. אל תפגעו בפה, אל תפגעו בפה. יש לי בדודה במשפחה, לא התחתנה עד גיל מאוחר, עד גיל 30 ומשהו. למה? כל מי שהיה מכיר אותה, היה מסתכל עליה לאיזה מקום והיה מסתלבט עליה. אם מהחוסר ביטחון, שכל מי שרוצה אותה ירצה אותה רגל על הדבר הזה, הלכה, מה שכולם עושות, כאילו, היום אנשים כאילו עושה תפוך, הלכה להקטין, 4 פעמים הקטינה, עד שלהגיע למצב שיש לה, שלא יסתכלו על זה, שלא יאהבו אותי בגלל זה, תראה איזה חוסר ביטחון. בדודה יש לי כזאת. 4 פעמים עשתה, אמרתי לה, מה יש לך, למה? אומרת לי, עכשיו אנחנו, אני והיא חברים כמו אחים, מה זה כמו אחים? אחים, אנחנו אחים לכל דבר. הלכה, אמרה, לא, אני כל פעם שהם, אני יודעת שהם רוצים, לא אותי, הם רוצים דבר, אני, תראה זה, למה? בגלל פעם אחד, גבר אחד אמר לה משפט שלא אצלה, הייתה בת 16 וחצי, גרה בארצה, הייתה ילדה קטנה בת 16 וחצי, מה הוא אמר לה? הייתה בת 17. אמר לה, תראה, אני לא מכיר אותך הרבה, אבל אי אפשר לא לאהוב אותך. הסתכל, עשה עם האדם, אי אפשר לא לאהוב אותך. נכנסת לראש, אם מישהו אהב אותי, אהב אותי, אהב לו על זה, זהו. איזה שריטה. את מילה, אייל, מילה אחת. גם ראה את החיים של הבן אדם. חיים זה לא נצח. עד הקבר הוא סוחב איתו. כי זה נפש. ונפש גרוע מגשם. רוח חזק מגשם. לכן נזהר ברוח. מאיפה יוצא הרוח? מהפה. אמת, רבי יצחק הרוב שלי. שיעור הזה כולו היום מוקדש לאבישג, בת יצחק וסבטלנה, שבעזרת השם יזכו לבשורות טובות, ישועות ונחמות, ורבקה בת שבע, רפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף, ולא נשמעת מרדכי בן לאה, ובת שבע בת לאה, וזינאידה בת שבע, בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן ואמן, ולזרע של קיימא וזרע של קודש, לכל מי שצריך ילדים, וכל מי שאין לו ילדים בישראל, ובפרט בעזרת השם יזכה הקדוש ברוך הוא את אייל וליטל לזרע של קיימם ולפרי בטן עוד השנה. והקדוש ברוך הוא יברך את כולנו בכל הברכות שבתורה כולה. זכינו בעזרת השם שאנחנו פה פעם בשלושה שבועות, פעם בחודש, בשיעור של הנשמות הטובות הגרוזינים האלה פה, רבי יצחק, רבי דוד וכל מי שקשור אליהם ותומך בהם בשיעור הזה שנמצא פה. תראו, השתבח שמולד, כמה כיף. 10:45.
בשעה שלנו פה, לא יודע מתי השיעור הזה ישודר בבית, אבל פה יום חמישי, רגע לפני שבת קודש, רגע לפני שבת המלכה, שיעור שאולי ישנה בנו משהו, שנגיע הביתה, לאלה שלא מרימים ידיים אחרי השיעור, לא יתחילו להרים ידיים, זה בטוח, אבל אלה שעדיין הרימו קול ודיברו בצורה לא יפה ולא נאותה, אני בטוח שאחרי השיעור הזה הם ישקלו פעמיים, ואם ידברו, אני בטוח שהם מיד יצטערו, יחזרו בהם, יחבקו, ינשקו, יבקשו סליחה, יהיה להם חמלה. כי אחרי השיעור הזה, מה שאני מבקש זה, תרחמו אחד על השני. אתם יודעים במה? במילים קשות. כי מילים קשות יוצאות, הן לא נכנסות. אין דבר כזה אדם מכניס מילים. הוא מוציא מילים. ואחרי שהם יוצאים, קשה לשכוח אותם בחיים. תזכרו את זה. רבי יצחק האהוב שלי, שתבשר בשורות טובות, שיום ראשון תבשר אותי בשורות טובות, ושום בשורה היא לא רעה אף פעם, כל בשורה היא טובה. שם יברך אותך האהוב שלי, אני אוהב אותך אהבת נפש רבי יצחק, רפואה לאימא שלך, בריאות איתנה לכולנו, קהל קדוש אשדוד, לפני שיוצאים מכאן, שלושה דברים. האחד, תודה רבה למזמיני השיעורים והערב, תודה למי שעוסק במלאכה של זיכוי הרבים, שזה החסד הכי גדול שיש לנו היום בדור הזה, כדי שנשתנה ונשנה, ועוד דבר ניקח על עצמנו, ונשנה את עצמנו, ונהיה טובים יותר לסביבה שלנו, לבורנו, ובמיוחד, אני אומר לכולם בשיעורים, גם אתמול אמרתי, יש אנשים מתמקדים ביני לבין המקום, על המצוות, השתבר, על כל דבר, יש לי 9 שנים, כמעט 2,000 שיעורים. היום אני מתמקד בדור שלנו, יותר מתמיד, על אדם לחברו, בינינו. כי איך שנראים היום, הקדוש ברוך הוא כבר מוכן שנעשה הכל רק שנפסיק לפגוע אחד בשני. תנא דבליה אומר, בניי, מה אני מבקש ממכם? ככה בשפה הזאת, שתהיו אוהבים אחד את השני ומכבדים אחד את השני. תפסיקו, תפסיקו לא לכבד. כשם שפרצופיהם שונים, כך הדעות שלנו שונים. אז אם הדעה שונה, זה אומר שצריך לשנוא? אני לא יפה כמוך, אז מה, תשנא אותי? אני לא יפה כמוך, אז מה, לא, אני לא, אז אני אשנא אותך על זה? יש לנו פרצוף שונה, דעה שונה, תכבדו אחד את השני. קהל קדוש, אני מפה לבאר שבע. קדוש ברוך הוא יזכה אותי שנגיע עוד היום הביתה בעזרת השם. אני מפה לבאר שבע, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, 052-977-1033, הבטחנו לו שנהיה ברבע ל-12, לא? בעזרת השם. המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. להצטרפות לשיעורים והצטרפות לעדכונים, המספר הוא 050-63-222-63. אני גם עכשיו פה, כי השיעור הזה כנראה יוצא במוצאש, או ביום ראשון, אני כבר לא זוכר את היום ראשון. אני כבר עכשיו מודיע על לוס שיעורים פתוח לקהל הרחב, כל היתר נסגרו, או פשוט אי אפשר לפרסם אותם. אז לדעת, יום ראשון יש שיעור בקריית אתא בשעה 6:30, השיעור אחרי זה סגור בסוף, לא מפורסם. יום שני יש שיעור בשעה 8:30 בראשון לציון, ולאחר מכן בעזרת השם אני הולך לסעודה אצל הזוג שאני אוהב, ליטל ואייל, השתבח שם הולד, אני כבר מכין את עצמי לצום באותו יום. אז השיעור היחיד שפתוח כרגע ביום שני הוא 8:30, אם יהיו שינויים יעודכנו. יום שלישי, אני יום שלישי בשעה 6:30 בדימונה, זה השיעור היחיד שפתוח באותו יום. יום רביעי, תל אביב 6:30, חולון 8:30, יום חמישי, קריית מלאכי 6:30, חולון 8:30, חולון יום אחרי יום, השתבח שם הולד. טוב, ו... בעזרת השם, מי שרוצה לדעת כרגע מה שמתוכנן, ראשון, שני, שלישי לפני פסח, כנראה שלושתם בשידור לייב, קריית ביאליק 8:30 ביום ראשון, בית עוזיאל יום שני 8:30, ובת ים יום שלישי רגע לפני הפסח 8:30 בבת ים אצל הרב אברהם ישראל. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. יברככם הקדוש ברוך הוא בכל מעשי ידיכם. ויהיה לנו שבת של קודש, שבת שלום. לצופים בבית, שיהיה שבוע מבורך. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא לנו תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.